בעשור הקודם זכתה מכבי חיפה ב7 אליפויות מתוך 10 שנים. בעשור הנוכחי זכתה מכבי חיפה באליפות אחת בלבד, והשאירה את הבמה בעצם בקבוצות מהמרכז ומהדרום. אני ממשיך את הקו הזה של המחשבה שבאמת מכבי חיפה היא יצרנית יחד עם המגזר הערבי המובילה בארץ לכל הדעות. למה זה נקרא קבוצה כזאת מהצפון? למה מכבי תל אביב לא יכולה לייצר שחקנים למרות שיש מעוזים מאוד חזקים של המגזר במרכז, גם בג'לג'וליה, בטירה, במשולש? כפי שאתם יודעים, באמצע המערכה הראשונה פרץ אוהד אובססיבי של שחר פאר ודקר את יוליה גלושקו בגבה, כפי שאתם שמים לב, בואי נראה פה, הנה אדם שנגרר מגפה, עדיין מופיע פה, לא הספיקו לנקות אותו. אז זה דקוב, קבל את הכדור באגף השמאלי, מגיע אליו מצוין, עכשיו מקשיט אותו מצוין. ביתה נתינה! הכדור ברשת! 2-1 למכבי חיפה, גול גדול! חושב שזה יובל אשכנזי, לא ביתה, אשכנזי בהרמה הגדולה שחזיזה. הוא נבנה לנו מול העיניים, שלב אחר שלב, וסחף מדינה שלמה לאהוב ג'ודו. הדרך של אורי ססון למדליית הארד בריו 2016 מהווה את התסריט ההוליוודי המושלם. לחיצת היד שהגיש למצרי, הקרב והענק מול טדי רינר והדמעות שנחקקו בתודעה. ערב טוב לכם וברוכים הבאים למחזור ה-12 בליגת העל, מחזור אמצע השבוע שמתקיים לאחר פגרת השזרוע בשבוע שעבר. אנחנו בסמי עופר, אשר בפאתי חיפה, במשחק שבו מערכת מכבי חיפה לוהטת בשבועות האחרונים בפרט והעונה בכלל את מועדון ספורט אשדוד המדשדשת. דביר, אני מבין שנעשה פגישה בין יאסר שחר לבין מרקו בגו, שם המשחק שבו במשחק במכבי תל אביב. פגישה ששינתה בעצם מכבי חיפה את העונה. מה אתה יכול לספר לנו? כן, כמו שאמרת, בעצם יתרון המשחק בחיוב הראשון במכבי חיפה